3, 4, 5, שגר. אני לא יודע, אני עושה כאן ניסיונות, רק נראה אם אנחנו מצליחים. עושים ניסיונות. אני מנסה לעשות בשני האפיקים, ונראה מה זה נותן. שנייה, עוד מעט ממש בעזרת השם. אגיר, אני לא יודע, אני עושה כאן ניסיונות, רק נראה אם אנחנו מצליחים. יש צופים וצופייה? בואו נראה אם יש צופים וצופייה. ועין לציון צופיה. יש מישהו בבית? אני בינתיים לא רואה פה. או, עכשיו אני כבר רואה. טוב. נחכה שיעלו ויגיעו. בת שבע הגיע וחיים ניסי ניסים הגיעו, אז אנחנו מסודרים. טוב. לא ככה? איפה אנחנו? טוב, אני מתנצל ש... תכף. לא ככה? איפה אנחנו? אני לא הולך. אולי נצליח משהו. אני פשוט מעלה בשני הערוצים, עושה איזשהו ניסיון. אם הצלחנו, הצלחנו, אם לא הצלחנו, אז לא הצלחנו. אז נראה איך נעשה את זה. אני פשוט מעלה בשני הערוצים, עושה איזשהו ניסיון. עוד שנייה. אם הצלחנו, הצלחנו, אם לא הצלחנו, אז לא הצלחנו. אז נראה איך נעשה את זה. מעלה בשני הערוצים, עושה איזשהו ניסיון. עוד שנייה. אם הצלחנו, הצלחנו, אם לא הצלחנו, לא הצלחנו. וואלה, רגע אחת. ניסיונות. רגע. ניסיונות. תהיו איתי סבלניים עוד דקה, עד שיעלו כולם. לא מצליח משום מה. רגע. או, הנה הצליח. אמנם מטושטש. רגע. לא הולך. רגע. לא, לא מצליח. רגע. טוב, בקרוב אולפן בעזרת השם. תעלו בינתיים ל... תעלו בינתיים ל...
טוב, אני עושה את הניסיונות אמנם באמצע השידור, כי אי אפשר היה לעשות את זה בדרך אחרת. אבל זה... טוב. בוא נעשה מה שיש, אם זה נעבוד, אם זה נחיה. רגע, עוד שנייה אחת, אולי, בעזרת השם. עוד רגע. לא ייתנו לנו. טוב, ערב זך, ערב מבורך, ערב משובח, מוצלח, וכל מה שבעזרת השם אפשר לאחל לעצמנו בערב הזה. קודם כל, אני, אתם יודעים ששלחתי את זה בקבוצות, אבל אני גם הודיע שאשתו של החלבן הקדוש של רבי חיים כהן, היא עזבה לבית עולמה. כך אומרים, אמרה לבית עולמה, עזבה לבית עולמה. עכשיו, העניין הוא שאנשים לא מודעים ש... קודם כל, יש פה הרבה סימנים בעזיבה שלה, דווקא בתאריך הזה, היא מוצאי שבת כבר הייתה במצב לא טוב של כבר זה, ומהר מאוד עשו את הקבורה. ההסתלקות שעכשיו, בואו נבין רגע דבר פשוט, הרי נשמה של זוג, במיוחד אם זה זוג שהשידוך או הזיווג שלהם הוא מלמעלה, במיוחד שמדובר בצדיקים, אז האישה היא לפעמים הכוח שלה יותר מהצדיק עצמו, כל עוד שהיא חייתה כאן בינינו והיא נסתרת ואף אחד לא יודע, אז הוא יכול היה לפעול דרכה כאן בעולם הזה למטה. זאת אומרת, קשה להסביר את זה, אבל בגלל שזו אותה נשמה, שזה זיווג אמיתי, אז שתדעו שהכוח שלה, הוא לא פחות משל הצדיק, אם לא יותר. אמנם הוא לא רואים אותו וזה, אבל עכשיו, למה לקחו אותה דווקא בתאריך הזה, בזמן הזה? אז יש כמה סיבות. הראשונה היא, זה שבגלל כל המאורעות שעכשיו אנחנו הולכים לחוות פה, אז היה צריך להוציא אותה מפה שלא תסבול. עכשיו, אני אומר לבת שבע, אנחנו לא צריכים לספור 30, אנחנו צריכים לספור 30,000, ו-300,000, ו-3 מיליון. רק אז נגיע לגאולה. בעזרת השם. יש כמה אנשים טובים שפועלים יום ולילה שזה יקרה, וחלקם פה גם נמצאים. אז אנחנו בעזרת השם לא נתייחס למספרים המוגבלים והמגבילים שהם שמים אותנו. אז אמרנו על אשת הצדיק, היא... אחד הדברים שאמרנו שלא תדע מה שהולך להיות כאן, דבר שני זה העניין של איך אנחנו מקבלים את זה. אני מבחינתי, בגלל שההסתלקות שלה הייתה כל כך מהירה מבחינת כשזה קרה,
ואני יודע את הכוח של הצדיקה הזאת, וזה היה קשה. אז זאת אומרת, אתמול ממש לא היינו במצב שזה, כאילו הרגשתי כאילו משהו יוצא מכאן, משהו גדול ונורא וקדוש ומה שאתם רוצים, ואין לי ספק. אבל מצד אחד, כשהיא תתאחד, הנשמות יתאחדו למעלה, אז אין לי ספק שהיכולות אולי של שניהם, יחד עם כל הצדיקים שמנהלים את הגאולה הזאת, תזכרו, אני אומר וחוזר, כל יהודי באשר הוא יהודי והוא אדם שמתפלל, אנחנו אומרים תמיד בתפילה 3 פעמים ביום, ונאמן אתה להחיות מתים, ברוך אתה השם בחיי המתים. זאת אומרת, האמונה וההבטחה של הבורא באמצעות הנביא יחזקאל, שמתאר את תקופת הגאולה, אומר שתחיינה העצמות. ומה אנחנו עוד אומרים? מלך ממית ומחיה ומצמיח. זאת אומרת, תדעו, היה צריך לכתוב הפוך, מחיה וממית. אבל למה כתוב אחרת? ממית ומחיה. זאת אומרת, שיש לנו הבטחה ברורה וסופית. למי שלא נמצא באמונה הזאת, לא הבין בעולם הזה כלום. מהי אותה אמונה, אותו הכוח? הרי אם אתה קורא במחזור, כל מחזור, אשכנזים, ספרדים, תימנים, כל מי שאתם לא רוצים, אומר את אותו משפט הזה לפני כל קדושה. ונאמן אתה להחיות מתים, ברוך אתה השם מחיי המתים. זאת אומרת, אם אתה לא מאמין במה שאתה קורא, או שאתה אומר, אז אתה מצוות אנשים מלומדה, לא עשית כלום בהיסטוריה שלך, גלגלת את עצמך באיזשהו גלגול, ולצערי תחזור ותתגלגל. בסיס האמונה, שורש כל השורשים, היציקת כל היציקות, העובדה הכי עובדתית, זה שאנחנו חייבים להבין, שיהיה כאן בעזרת השם, בעצם תהליך הגאולה, תחיית המתים. כל מי שנפרד כאן מאבא או מאמא או מאנשים טובים שהוא מאוד אהב, כל אלה, בתנאי שכמובן יש להם זכויות, ובוא נגיד עמך כולם צדיקים המה וכולם יש זכויות, אז מה שיקרה, כולם יקומו בבת אחת. ואז כתוב, אז ימלא שחוק פינו. זאת אומרת, זה כל כך יהיה מצחיק הסיפור הזה, שאתה תראה בן אדם ברגע שהוא יצא מהעולם, ועכשיו הם צריכים להשלים את עצמם, כי מי שקודם כל הוא צריך לחזור בצורה שהוא יצא מפה. נגיד הוא היה לא עלינו עם איזשהו מום, הוא יחזור עם המום. אבל הפלא הגדול, שהכל טק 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 יתאחה, והכל הוא יחזור, כל אחד יחזור למקומו. עכשיו מה יהיה עם הרשעים? הרשעים יקומו לתחייה. אבל להגיד להם, תראו, העולם הבא זה כאן. אתם הפסדתם, קפצו חזרה ראש לבור, כי לא האמנתם, כי לא חשבתם שזה יכול להיות, הייתם סקפטים, האמנתם בדוקטורים, האמנתם בממשל, האמנתם בכל אלה שסביבכם. אני עדיין פוגש אנשים ש... וזרקו 1, 2, 3, ואני אומר להם, אני לפעמים לא תמיד יודע שהם הוזרקו, והם נחשפו לזה שהם הוזרקו, ואז הם אומרים לי, מה, למה שאנשים, זה מין תשובה שהיא חוזרת על עצמה כל הזמן, למה שמישהו ירצה להרוג אותנו? ומה עוד הם אומרים? מה, לא ראית בסין אנשים נופלים? לא ראית, לא שמעת בחול, התקשרו אליי מחול, אמרו לי, תשמע, אנשים מתים כמו זבובים. אז תראו, אנשים האלה, שהם שואלים את השאלה הראשונה, למה שמישהו ירצה להרוג אותם?
אז אתה ישר צריך לענות להם. תגידו, הייתה פה שואה לא לפני 2000 שנה. יש פה אנשים שחיים שחוו את השואה הזאת עדיין. אמנם הם מתמעטים, אבל במשך ה-20-30 שנה האחרונה, כמעט בכל בית יש מישהו שהיה לו סבא כזה, או סבתא כזאת, או מישהו שחווה את הסיפור הזה. אז זאת אומרת שהעניין הזה של השואה זה למה שמישהו ירצה להרוג אותנו? למה באמת? מה עשיתי? למה? אני לא נראה כמוך כמו הגוי? אני לא עובד כמוך? אני לא באייטק? אני לא טס לאמריקה ולדובאי? אני לא נמצא כמוך בגיימינגים ובערוצי... כל ערוצי העריצות, אני לא רואה חדשות כמוך, אז מה אם יש לי לפעמים כיפה או זקן, אבל אני כמוך. אומר, אז ופה בדיוק כל הסיבה, שאתה כמוך, והיית כאן ככל הגויים, הקדוש ברוך הוא לא צריך עוד גוי, יש לו כאלה מיליארדים, הוא מחפש לפחות, כמה אנשים שהם יהיו הראש של כל המיליארדים, והוא בחר בכם, הוא בחר בעם ישראל, זאת אומרת, זה לא דבר של מה בכך. אם בחרו בך, אז תעמוד בבחירה הזאת. עכשיו, הוא כתב את עשרת המצוות, או את עשרת, או שבעת המצוות לבני נוח, ולנו 10 המצוות לכל מישהו באשר הוא, לפני כל התתי מצוות, או המצוות המקבילות שנקראות תרי"ג. אז הדברים האלה נמצאים ב10 עובדות. אבל הראשון בהם, אני השם אלוקיך, ולא יהיה לך אלוקים אחרים על פניי. ואתה מצווה לשמור את השבת. שמרת את יום השבת לקודשו. זאת אומרת, סיבת הסיבות, עילת העילות. והעניין הכי רציני שמבדיל אותך, שאתה מעבר לצד אחד וכולם מעבר לצד השני, זה הסיבה הראשונה, שהיא בעצם אומרת, שאנחנו עבריים, לא עבריים, יש אנשים שלקחו את זה בבב, והפכו להיות עבריים, תן להם את דובאי, תן להם אלכוהול, תן להם את מחמוד ברח, תן להם להגיד שהם שמאל, ימין, תן להם את החרטות הזה, תן להם להחליף את האוטו כל שנתיים, תן להם להשתעבד למשכנתות, תן להם את הגטאות מגדלים, תן להם. עכשיו תראו, אני אענה לכם על השאלות האלה, אני מציע שכדאי שאת השאלות נשאיר לסוף, כאילו מה עושים וכל מיני כאלה, כי חבל לעבור את הרצף של העניין. והעניין הוא שאנחנו עכשיו נמצאים במסע, ובואו נגדיר רגע, כשאני יוצא למסע הזה, אני רוצה רק להזכיר למי שטרם הבין. אנחנו לא נמצאים במדינה יהודית בשום פנים ואופן. זאת אומרת, גם אם היה מושג של מדינה, כי ארץ ישראל ועם ישראל חד הם. זאת אומרת, אין פה בית חנינה ובית ג'וברין ובית ג'בליה ועזה, לא שייך, לא קשור לעם ישראל. עם ישראל, אילו היה באמת בתוך ארצו, מולדתו, נשמתו, נשמת אפו, אז ארץ ישראל כולה שייכת לעם ישראל, וכולה שייכת יחד עם עם ישראל לבורא עולם. עכשיו, מכיוון שיש פה תעתוע, והתעתוע הזה גם עשה אותו בורא עולם, שהוא בא לתעתע גם באלו שצריכים לעבור את המבחן האחרון, והמבחן האחרון הוא לדעת בבירור הזה, אם אתה כואב לך על סנטימטר מעצמך. זאת אומרת, כי האדמה, אתה האדם שבאת מהאדמה, ואם פגעו או לקחו לך מהאדמה, זאת אומרת שפגרו לך בדם.
אנחנו, תראו, אני רואה שאתה עכשיו מתעקש על העניין של לשאול, ואני רוצה להמשיך את השיעור ברצף. באמת תשאירו את השאלות לסוף. כל אלה שהוזרקו, יש לכם עדיין סעד גדול של חזרה בתשובה, להתפלל לבורא עולם, יש ניקוי רעלים, ויש אנשים שבתוך התשובה שלהם יהיו מוגנים ומוצלים. כי כתוב, ויש הבטחה שיראינו נפלאות. אז בזה נסגור את זה, אחר כך נדבר על מה עושים. כי לא הלך עליך שום דבר, יש בורא עולם, הכל יהיה בסדר. לא שאנחנו פה, גם אם קיבלת רק שתי זריקות, אתה עדיין במצב טוב. עכשיו תראו, בתוך העניין של עם ישראל וארץ ישראל, והשם שלך שנקרא ישראל, שזה ראש לאל, יש ראש לאל. אז אתה חייב להבין, ואת חייבת להבין, שאנחנו כולנו חלק מתוך מהלך אלוקי. אנחנו לא נמצאים פה, לא במקריות, ולא הושאלנו לפה. ואפילו אם אנחנו נמצאים בתקופת או בזמן של ניסיון, אנחנו חייבים להבין שאת הניסיון הזה מעמידים לנו כשיודעים בוודאות שאנחנו יכולים לעבור אותו. כי תראו, ואני אומר את זה גם לאור יהודה ולכל אלה שפה. תדעו, כל הנשמות האלה שכאן, זה נשמות כל כך גבוהות, כל כך מיוחדות, שיש להם פריבילגיה, יש להם עדיפות על כל הנשמות שהיו מאז שנברא העולם. אתם יודעים למה? כי כל העולם הזה, הנשמות שבאו מצד של ישראל, של ראש האל, נשאלו למעלה בשמיים. שאלו את התנאים, את הסבוראים, את האמוראים, את הגאונים, את החכמים, את האנשי כנסת גדולה, את דורותיו של רבי עקיבא, ואף אחד מהם, אף נשמה, לא רצתה לרדת לעולם הזה. והקדוש ברוך הוא, לפני שהוא מוריד נשמה לגלגול הזה, אומר לה, תראי, אתה ואת, אתם יורדים לעולם הזה. ואני אומר לכם, הקדוש ברוך הוא לא מסתיר, אומר, זה דור הגאולה. הוא אומר, כל הנשמות שהיו לפניכם לא רצו לרדת. אם לא תרצו, אני אבין אתכם. ואם תרצו, זכיתם לעולמות הכי גבוהים שקיימים. אז כל נשמה כזאת שירדה, אז זאת אומרת, יש בה כוחות שהשם טבע בך ובך, להציל ולהחזיק ולהידצל, כולל אם הוזרקת, מאם אתה הולך עם הבורא בכל הכוח, ואיך אנחנו אומרים בקריאת שמע, בכל מעודיך. זאת אומרת, מה זה מעודיך? כשאתה לוקח מעצמך את כולך, זה בפני עצמו כולך, אבל כולך זה כשאתה הולך ובא. אבל מעודיך זה בתוך המאוד מאוד שבך, שאתה או את יכולים לעבור את הגשר הזה. אז קודם כל תצאו מנקודת מבט והנחה של הבטחה אלוקית, שכולנו, מי שירצה להישאר פה, יוכל להגיע למצב הזה, שבו ההבטחה הזאת ונאמן אתה לחיות מתים, זאת אומרת שאתה תישאר פה חי, והמתים יקומו אליך. אתה לא חייב לגמור את חייך בתוך בור. איך אתה עושה את זה? תגיד לי, רגע, זה לא הגיוני, הרי זה כללת האדם הראשון, וכולנו חייבים למות. אבל לא בדור הגאולה, לא במלחמת גוג, כשהוא, גם כשנתן את התורה בהר סיני, כולם מתו. כולם מתו, טק, כולם מתו. אז גם פה, אבל לא נקברו. כולם מתו, זאת אומרת, ראו את הנשמה יוצאת מהגוף, היו במצב כי אי אפשר לראות את הבורא ולחיות, אז כנראה גם פה זה ככה יקרה. ירגישו את טעם יציאת הנשמה מהגוף, הנשמה תחזור, העצמות שקבורים באדמות
מכל איפה שהם גבורים, גם אלה שרצחו וגם אלה שהחביאו את האלה, כולם ייצאו בצורה פלאית, וכולם יקומו בעזרת השם בהבטחה אלוקית. אז לכן, הוא גם יש לך הבטחה, והוא אומר לך, ובילה המוות לנצח. זאת אומרת, אני בולע את המלאך הזה, ואני עושה לך סעודת לוויתן, ואני אחראי, אני השם מבטיח לך, על ידי הנביאים הקדושים שלו, שכל אחד יישאר פה לחיי נצח, מאלה שהחזיקו, מאלה שהגיעו לשיעורים האלה, בשנים האלה, מאלה שתורמים, מאלה שנותנים, מתנדבים ורוצים, כל אחד לפי כוחותיו ורצונותיו ויכולותיו, ומה שמעבר ליכולותיו, על זה יש לו שכר כפול ומכופל. אבל זה עניין של אמונה, כמו שאנחנו אומרים, ונאמן אתה לאחיות מתים. זאת אומרת, הנאמנות גם שלך, שלך כאזרח, כאדם, אם אתה נאמן לבורא, בשביל להיות בתקופה הזאת של תחיית המתים. עכשיו אני רוצה לגוע בכמה דברים שנמצאים פה, שאני בכוונה לא הרחבתי עליהם, כי אני יודע את כל היצורים האלה שיושבים ועוקבים אחרי השידורים. ואני רוצה לשאול כמה אנשים, לפני שאנחנו מוכיחים את כל ההוכחות, שכמו שאמרנו קודם, למה כשאתה אומר לאנשים שאם רצו להרוג אתכם בזריקות, אז הורגים אתכם עכשיו כשאתם חיילים או אתם חייל מילואים. אני רוצה רגע קודם כל לגוע ותהיו קשובים בלי תגובות. וזה שאלות רציניות. ואם מישהו שיכול לחתוך, אני אומר לחיים, לכל מישהו זה, שהשאלות הרציניות האלה חייבות להיות כאן ולשים אותם כעובדה, כי אנחנו כולם בהסחת דעת. כל מה שאתה ניזון זה מהתשקורת, וכדאי שנדע את המצב לאשורו וכעובדתו. שימו לב לשאלות. עכשיו, קודם כל, הכותרת היא כמו שאלה ששואלים, למה שמישהו בממשל ירצה להרוג, או בשפה שלו לדלל אותנו? אז עכשיו אנחנו חייבים להבין את המצב שלנו. אני קודם כל רוצה לגוע בעובדות, ואחר זה אני אתן להם על הלמה שמישהו ירצה. שימו לב. נפתחה כאן מלחמה. מי ששמע את השידורים שלי, הכל מתועד, חודשיים ושלושה וחודש לפני, אמרתי, בוודאות זה מוקלט, צריך לחפש איפה זה נמצא, גם כתבתי את זה, שהם יביימו מלחמה. זאת אומרת, המלחמה הזאת תהיה מלחמת תופת. ואם אמרתי, אומרים שאין נביאים היום, וחכם עדיף על נביא, בניתוח, מפני השטח ומעזרה מלמעלה של בורא עולם ושל החלבן הקדוש, יצא לנו לנתח לצערי במדויק מה שקורה וקרה. עכשיו, ופה צריכים עכשיו להיות, שאם חזינו את זה מראש, אז אנחנו יודעים מה אנחנו מדברים, זאת אומרת אנחנו גם חוזים מה שהולך להיות בקרוב מאוד. אז הסקיטו, תקשיבו ותבינו. הרי הם כתבו, אלה שהכריזו על המנידה הזאת, הרי המנידה הזאת היא לא באמת הוקמה, היא רק הוכרזה. היו כאן יהודים מאות שנים אחורה, והיו גם יהודים או עם ישראל שהגיעו לפה כמו סבי, כמו משפחתי, שהגיעו לפה בתחילת המאה. זאת אומרת, הם בנו את ירושלים ו... הם בנו את תל אביב ב-A, אז הם לא חשבו שהם הולכים למה שזה כיום, והם באו ורכשו פה אדמות, אחד כמו סבי, רכשו אדמות, הם היו אנשים שהיה להם כסף מהעולם,
והם באו ורכשו ורכשו ובאו לבנות את ארץ ישראל ללא עזרת הגויים. למשל, דוגמה, ואני מביא פה משהו אישי, אבל מתוכה אתה יכול ללמוד את העניין. סבי בשנת 1929 או 1930, בשפות שלהם, בנה את כיכר דיזינגוף בתל אביב, והחליט שהוא בונה, זאת אומרת, לא היה כאן ממשל, שימו לב, לא היה כאן ממשל. השלטון היה שלטון של בריטים, לסבי הייתה אזרחות בריטית, הם באו ממקום שנקרא ג'יברלטר, והם, היה להם מספנות וכל מיני עסקים גדולים, גם באנגליה וגם. והוא בא ובנה בניין שאז נחשב לבניין הכי מפואר בארץ, אז, הכל בפרופורציות. וכל הבניין הזה, מאיפה היה פה ברזל, מאיפה היה פה אבנים, מאיפה היה פה, לא היה פה כלום, ארץ של ביצות וחולות, ועוד בטח תל אביב שהיא קרובה לים, שמי שמכיר את חולות הים, כשהכל פתוח, מה קורה כשמתרומם את הרוח, ואז מרימה את כל החול הזה שנמצא, ואז הוא בנה, אני עושה את זה בקצרה, בניין שהיו בו מעליות שקופות, בשנת 30 אני מתכוון, לא היום, עם אינטרקום, עם הנדסה חיצונית של בניין שונה מה, לא משהו של שיקון עובדים, או משהו סטנדרטי, הכל בטעם טוב ובצורה, תוכלו להקיש לראות את הבניין הזה, הוא בניין לשחזור, תרשמו, שלמה המלך, 31-33 תל אביב. ותראו את התמונה של הבניין, יש בגוגל מאפ ובכל מיני גוגל בניינים, תראו שזה בניין מיוחד. אבל אז זה היה, קודם כל הכל היה חולות, ופתאום בא מישהו ובונה בתוך החולות. בניין כזה. ונתקע לכם? זאת אומרת, לכולם נתקע או רק לשיר? תגידו לי, אני פשוט משאיר את התגובות רק לדעת אם נתקע או לא נתקע. תגידו, אני, זאת אומרת, יש... אני, אתם רואים את השידור? שאני פשוט לא מקבל גם תגובות, אז אולי אתם לא רואים. כולם רואים? יופי. טוב, טוב, בואו. עכשיו, למה אני מספר לכם את העניין הזה של הבניין, לא הסיפור של הבניין, זה הכל חומר והחומר פחות מעניין, אלא הרוח שהייתה לאנשים פה בארץ, שעוד היו משוחררים מכל הממשל הזה, עוד לא היה כנסת, עוד לא היה ביוב, עוד לא היו הרצלים, הם באו לפה, אדמה שכוחת אל כביכול, והם באו, זה לא מה שהם אומרים כציונים נלהבים, הם באו כבונים, כבוני הארץ, להקים אותה יחד עם בית המקדש. סבי בנה גם בתל אביב וגם בירושלים, מאיפה שהעירייה שמה, בעיריית ירושלים, והמבנים האלה עדיין עומדים. מדובר על 80 שנה, 70 שנה, שאף אחד לא חשב שמה שהולך להיות כאן זה המהפכה הרוטשת ילדים הזאת. ואני מספר את הסיפור הזה שבאו לסבי כשהוא, בגלל שהיה להם מספנה, הם בנו אוניות במקום שנקרא עיר נמל שנקראת ג'יברלטר, שהיא נמצאת בגבול ספרד. ומשם הם היו בונים את הספינות. עכשיו, והספינות האלה הביאו גם מעפילים לארץ. ואחד הדברים היפים שהיו שם, נשאלו מאיפה הגיע, איך הם הצליחו לעקוף את הבריטים, הרי טוב, אם היה מתא משפחה מכובדת, הייתה קשורה למלכים, כי מי מזמין ספינות, מי מספנות, בדרך כלל מדינות או גופים גדולים, ארצות.
ומה שהוא עשה פה, הוא עשה דבר מופלא. הוא הביא מעפילים, והביא גם חומרים, ועניות מסע, ועניות מסע יותר קל היה להכניס, אז הוא הביא מאיטליה ומכל מיני מקומות, הביא חומרי בנייה, את מה שצריך, אני מדבר איתכם על עת אחרת לגמרי, לא כמו שהיום הכל נראה זמין ופתוח, אז לא היה כלום, גם נמל היה בנמל תל אביב. ומה שהוא עשה, הוא היה מביא את הציוד, מפרק אותו, ובלילה הוא אומר שהוא מתרזק את האוניות, מכיוון שהם אלו שבנו את הספינות, הם בנו את הספינות בצורה כזאת, שכל הקורות ברזל היו ניתנים לפירוק, לפירוק מתוך בטן האונייה. ועם הברזל הזה הוא בנה בניינים, כי האנגלים לא נתנו פה שיהיה ברזל. וככה באורמה ובתחכום, הוא בנה פה בניינים. לימים, עכשיו אז שהתחיל לבנות שנת 30, באים אליו ואומרים לו, הם רואים עוד את החדשות מהעולם, הוא לא תשמע, היטלר בדרך לארץ ישראל, אז למה אתה בונה עכשיו את הבניין הזה? מה זה, מה כל הבניין המושקע הזה, אתה בונה בתל אביב, בונה ירושלים, קונה אדמות, היטלר בדרך לפה, ברח, תחזור לארצך, למולדתך, תעזוב, מה יש לך לחפש פה, היטלר, אתה איפה שאתה נמצא, אתה מוגן, זה, כי המקום הזה, היה שייך לבריטים, גם היום לדעתי, שם זה, מה שנקרא, המצרים האלה, ש, או העיר נמל הזאת, שמשם הם הגיעו. ג'יברלטר, ככה היא נקראת. או ג'יברלטר. עכשיו, ואז אומרים לו, וזה דבר שנחרט לי כילד, שסיפרו לי את זה, כי הוא היה מאוד מכובד, ומאוד זה, אז כולם באו לפתחו. גם הבן גורגורים וכל היצורים האלה היו באים אליו. כי מי, תחשבו, זה סוג של עזריאלי של היום, שבעצם בנה בתוך החולות איזה משהו אחר לגמרי בתודעה. דיזינגוף למשל. עכשיו תראו, את הכיכר הזאת שנקרא דיזינגוף, כן? בקיצור, ככה הוא פירק מהאוניות את הברזלים ובנה, והתחיל להרים את הבניין. הבניין הזה כבר קיים משנת 33, הוא כבר נחתם ונעמד, זאת אומרת, מדיוק 80 שנה, נכון? מה שאנחנו עכשיו מחזיקים, מ-30, לא זה יותר, משנת 30 עד שנת 2000, זה 70 שנה, נכון? 1930 עד 2000, 70 שנה. 2024, ל-94 שנה. 90, כמעט עוד מעט סוגרים 100. עכשיו, ואז מזהירים אותו על היטלר, אומרים לו, תשמע, היטלר בדרך לפה, נכנס לאל אלמיין, מה שנקרא. והוא היה ממש, מה שנקרא, בשער, כאילו, מבחינת הזמן והתכנון בשער של ארץ ישראל. רצה הבורא, קודם כל, אני מזכיר את סבי, זכרו לברכה, רפאל חביב, אמרו לו, לא, אל תבנה, תעצור, עזוב, תחזור למשפחה, גם המשפחה צלצלו לו, תחזור, יש לך עונייה, הוא מחכה לך, תחזור חזרה, אתה לא צריך עכשיו להיות תחת הכיבוש ההיטלרי בארץ ישראל. אתם יודעים מה הוא ענה להם? וכדאי שכל אחד יחזיק את זה לעצמו. הוא אמר, אותי לא מעניין היטלר. אותי מעניין בורא עולם. והוא רוצה שנקים את ארץ ישראל. כי היא שייכת לעם ישראל.
הוא לא ידע ולא חשב על כל מי שנמצא כרגע. ומה זה התפתח ואיך זה התפתח? הוא ראה חולות, הוא ראה חזון והוא ראה את בורא עולם. וכשאתה רואה את בורא עולם ותשים אותו בכל התמונות שלך, אז זה לא משנה לך זריקות, זה לא משנה לך תוכניות של דגנרטים או דגנרלים או כל החרטות האלה שמתכננים באילומינצים. זה פשוט לא מעניין אותנו. לא נותנים להם שום כוח, הם לא מעניינים. מבחינתך הם הולוגרמות. תסירו מעצמכם כל פחד ומורה. כי המבחן הכי אמיתי שיש לנו בחיים זה האמונה האבסולוטית בבורא עולם. זאת אומרת, הכל מסביבך צרות וגטאות ועיר 15 דקות וכל מה שאתה חושב עליו, תזכרו, כל אלו נקראים המקל. כשאמרנו, אל תסתכל במקל במי שמקל, אלא תסתכל במי שמחזיק במקל ומי שנותן את המכות, שמה תסתכל, שמה תתבונן. הדברים האלה צריכים להיות אבן דרך לרגליך, מאור עיניך, הצפון שלך, כי כמו שהצפון נפתח ממה שאתה חושב, אז הצפון, כל הדברים שהשם צפן, אומר סוד השם ליראיו. הסוד הגדול אשר צפנת ליראיך. זאת אומרת, לא רק הסוד, ההבטחה הגדולה, שהוא לא אומר לך מה מחכה לך, הוא צפן אותם, הוא להצפין, זה גם להחביא, הוא לא רוצה שתדע עכשיו, אבל אם אנחנו מחזיקים באמונה, שאין עוד מבלבדו ולא כלום, זה קודם כל דרך חיים ולא מהפה לחוץ, אלא דרך שבה חיים, הלכת 5 דקות, איפה בורא עולם? איך לא דיברתי אליו? איך לא התגעגעתי אליו? איך לא שאלתי אותו, אבא, מתי אתה עוצר כבר את כל התרללת הגדולה הזאת, ומראה שאתה כאן? די, אנחנו רוצים שתפעל. אז תראו, ופה זה פה נמצא, ופה חייבים לאחוז. עכשיו, כמו שאמרתי קודם, אני רוצה להביא רגע את התמונה, זאת אומרת, קודם כל תחזיקו בבורא עולם, כל השאר זה, הרי גם הנביאים, אומרים לי חיים, תשמע, למה אתה תמיד אומר דברים רעים, שכאילו שמצפים לנו, אמרתי לו, חס וחלילה, אני לא אומר דברים רעים, אני אומר, כל הנביאים התנבאו על דברים שבאמת קרו, אבל הם דברים רעים, אמרו לו, ירמיה שם מתנבאים על נבוכדנצר, נבוכדרצר, מתנבאים על מלכי אשור, על המלחמות, על שריפת בית המקדש פעמיים, על עזרות ועזרות, שתדעו שזה מה שהשם הולך לעשות, גם נוח בא ואמר, תעשו תשובה, הוא אמר, השם הולך להביא מבול, אז מה זה, הפך אותו ליוצר המציאות? מה פתאום, הקדוש ברוך הוא דרכי, אומר לנו שאנחנו, כי פה לא בנבואה, אלא בחוכמה, כי כל מה שאמרנו עד היום קורה וקרה, זאת עובדה, זה לא מהיום. ואז הדברים האלה מקבלים חשיבה קצת אחרת, כי אם אתה רוצה להבין, שאתה לא מדבר רע, אלא השם מזהיר אותך. ואם אתה לא רוצה לראות את זה, אז אתה כבר לא בת יענה שתומנת את הראש 17 קילומטר למטה בחול. אתה גם לא עיוור, כי אמרנו עיוור שומע. עיוור, יש לו עוד הרבה חושים שפועלים, אולי הוא לא רואה, אבל הוא מבין. כי הוא לא איבד את ההיגיון ואת השכל. אז עכשיו, אם אנחנו מצליחים לקרוא מפה, אז בואו נקרא את המפה בסדר שלהם. אמרנו שהמנידה הזאת היא לא מנידת היהודים, בשום פנים ואופן לא. מכיוון שיש בה היום את כל הסוגים שקיימים. זאת אומרת שאתה לא יודע מי הם ומה הם, ובטח ובטח ישמעאלים שיובאו לפה במיוחד.
יבוא אישי, על ידי אותם אלה שמנהלים, מה שנקרא, במושכים, בחוטים של החוטים. עכשיו, ופה נעשה סקירה קצרה, ונסביר רגע שאין מלחמות אמיתיות. זאת אומרת, המלחמה האמיתית קורית, כשאתה נלהב ללכת להציל את עמך, מתוך שטיפת מוח. מה שקורה כרגע בדיוק. ומה הקטע? בואו עכשיו נבין, הרי אם אמרנו שהמנידה הזאת הוכרזה, זאת אומרת שהיא לא הייתה בשליחות של נביא או של מצביא שקם ואמר, אנחנו מקימים פה את ארץ ישראל, אנחנו מנקים אותה, פועלים לפי חוקי התורה, חוק התורה הבסיסי בנוגע לגויים. יש מצוות בתוך התרי"ג מצוות, כמו שאומר לך לשמור שבת. הוא אומר לך איך להתנהג עם גויים. הוא אומר, קודם כל, לא תכונם, לא תיתן להם חניה. זאת אומרת, אם יש לך היום לא רק נוצרים וצ'רקסים ויוונים ומוסלמים ומי שאתה לא רוצה שיביאו לפה, הם לא שייכים להם, יש פה רוסים שהולכים לכנסייה ויש פה את כל הצרות של העולם הביאו לך לפה. אריתראים, עובדים זרים, מה הולך פה? בוא נהיה רגע, ננסה להבין מה הולך פה. אם כתוב לך, לא תכונם, אז זאת אומרת, במצווה, אף אחד מהם, אתה לא נותן לו חניה. אתה יכול להארח אותו לכמה זמן, להחנות פה, אתה לא חונה. תעשה את העניינים שלך, תתקדם. כמו שעושים בכל ארץ שיש בה בעלות. אתה כיהודי, אם תלך לגור, איפה שלא תגור היום בעולם, תמיד יקצו אותך באיזה שכונה, וזה לא משנה אם זאת שכונה כמו ברוקלין, או כמו שכונות שהיו בפולין, שבסופם כולה. עכשיו תבינו, מה שאתם חושבים בשואה, שאתם קוראים רק 3-4 גטאות, אתם יודעים כמה גטאות באמת היו? אלפים! אבל יש רק 3, בירקנאו, ברגן בלזן, כל אלה שמפורסמות, זה רק 4 או 5 מפורסמים. היו אלפי גטאות, והתוכנית הזאת מיושמת כאן ועכשיו, תתעוררו, בשידור חוזר, רק שהגטו לא לאורך, לגובה. שיותר קל לרכז אותך, לרכז בלשון מחנות ריכוז. עכשיו, הדברים האלה צריכים להיות ברורים. כשהכריזו, אז בואו ניגע עכשיו בתוכניות. אני חייב להסביר את זה. הסברתי הרבה פעמים, אבל כדאי שתעשו סדר בראש. אותה מנידה שהיו בה יהודים, כמו שאמרתי לכם על סביר, או אנשים שהיו פה במאה הקודמת, היו פה בארץ, והייתה כאן והם חיו כאן. גידלו ירקות, גידלו עשו ובנו בתים וחיו. מה הבעיה לחיות? מה הבדואי לא חי? אתה צריך את כל המותרות האלה שהפכו אותך לבטטה? אז אולי לא היה טלפונים ולא היה זה, אבל כשאין טלפונים ואין טלוויזיות, אז אנשים עושים ילדים. כי נגיד סבי בזמנו הביא יותר ילדים, נשארו לו 8 ילדים, זאת אומרת כי היו אז כל מיני גם, האילומינצים גם אז עבדו, אבל הקדוש ברוך הוא דאג שישארו לחיות. וכל המשפחות שאנחנו מכירים, בשנים ההם, אם תיקחו בשנות המאה הקודמת, אז הסבים שלנו היו להם לפחות 10 אחים. זאת אומרת, ואחרי זה הדור הזה הלך והתמעט, הדור שלנו והדור שאחרינו בכלל, הלכנו והתמעטנו מבחינת הפריצה הזאת של לפרוץ ולגדול, כי הם צנזרו אותנו
בקטע של הילדים. זאת אומרת, כשאין את הדברים האלה, אז מבחינת הרעיון, אתה מגדיל את המשפחה, מה שנקרא, וטוב שככה אתה הופך להיות שבט. טוב, אז בתוך הסיפור המתממש של אותה מדידה, בעצם יש גם עלייה, שבה בעצם מחליטים להעלות לכאן, זאת אומרת, עם אח שמו זה קרה, הפתרון הסופי. אבל הפתרון הסופי הוא בעצם לא הפתרון דאז. זה היה רק שלב חמישי-שישי לפני שלב השלבים שהם עשו. מה הם עשו? באורמה ובתחכום ובכישוף. הם העבירו לכאן כי הם רצו להעביר את כל אלה שמגיעים מה שנקרא מאסיה. מארצות המזרח. שמה היה להם קשה בתוכנית הראשונה להגיע ולא להסתבך, כי יש בדרך נפט, יש הסכמים, הם לא רצו ליצור מלחמה כוללת עם אסיה וסין ואודו וכל אלה, אז הם השאירו ונקזו את המלחמה באירופה וקצה רוסיה. ומה שקרה, מבחינת הרעיון, אמרו להם, תראו, כל אלה שנשארו עכשיו, את כל אלה אנחנו מעלים לארץ ישראל, אבל מה אנחנו עושים? את כל המנהלים, את ראשי הממשלה, את הפקידות, את ראשי הצבא, אנחנו אוספים מתוך כל מסגרות הנון א' צדיק י'. והם העבירו את כל אלה מהם ריקה, כי הנאצים זה לא רק מגרמניה. מי שניהל את המלחמה זה האילומינאצים שיושבים באנגליה ובאמריקה. על הכל יש הוכחות. עכשיו, אז לקחו אחד כמו הסבא של מרב מיכאלי, שהיום נכדתו, זאת אומרת, והסבא זה, יש הוכחות. רק דוגמה אחת. שהאיש הזה הרג מאות אלפי יהודים. והרג, זאת אומרת, הנכדה שלו היום נמצאת בממשלה, ואין אף אחד שפוצה פה ומצפצף. יש את כל הראיות. אז כמו מרב מיכאלי, יש, תקראו, תרקישו על סבא של מרב מיכאלי, תבינו, זה לא דברים, כי אילו זה לא היה אמת, אז היו תובעים אותם, אתם יודעים מה היו עושים מזה. אבל זאת אמת. והם גם באיזשהו מקום רוצים שתדע קצת. אם אתה לומד על הקרן לישראל, ואתה לומד איך בעצם מייצרים אלופים בצבא, ואיך זה, אז זאת אומרת, מה אתה משתאה שהיום מכרו אותך, שיש פה הפיכה צבאית? חכו, בוא ניגע את זה. זה לא בדיוק הפיכה צבאית, תמיד, עכשיו הביאו את ראשי הצבא, גם השמות שלהם, הם שמות של אנשים, שכבר הוכשרו שמה, הגיעו לפה, ובנו פה רעיון שקרי שיש פה מדינה יהודית. מעולם לא הייתה פה. זאת אומרת, כשהגיעו לפה המעפילים מארצות המזרח, מלבד החיסול והקטל של המצאת מגפות מבוימות, כמו שעשו לעולי בבל, כמו שעשו לחטופי וילדי תימן, היו פה, אנחנו פשוט התשקורת מעלימה לך את זה. אבל מי שיכול לדעת את זה, הוא יודע מתוך הסיפורים של הסבא והסבתא שלו, אם הם עדיין חיים, כשהוא היה ילד, וסיפרו לו איזה התעללות והתאמרות, ואיזה מחלות הם ייצרו עליהם עצמם. ובעצם התולדה של כל המנידה הזאת, היא באה למצוא פה את הפתרון הסופי. והפתרון הסופי הוא לא מוות חיים. לגמרי, כי אי אפשר להרוג את עם ישראל, הם יודעים, אם תהרוג את כל עם ישראל, לא תוכל, ואז כל העולם ייפול איתו. אז לכן, וגם אין להם סיכוי, אז מה הם עשו? אנחנו נעשה הרג מתוחכם. זאת אומרת, בדור הזה עשו דבר שעוד לא עשו אף פעם מעולם. ומה הקטע? אז קודם כל, אז תזכרו, הממשל, ומי שמושך בחוטים, לא רק בישראל,
גם באמריקה, גם בכל ארצות האום, זה האילומינצים. ומכיוון שארץ ישראל היא של הבורא, אבל מנידת ישראל היא נטע זר, שהוא שם פה במסווה עם השם שנגנב, לא ישר, כי יש ישר אל, ופה עשו לא ישר, הפכו את האותיות, זה כמו שאומרים באייטק, הם הפכו את השם לקט יא, את הופכת אותיות, כאילו יא זה יהודי, שם קטן, כאילו הבורא הוא קטן, אנחנו הגדולים, שזה אייטק. כי איי זה יא, וטק זה קט, כאילו שהשם הוא קטן, ואז הוא אומר שאנחנו לא צריכים אותך, אנחנו מסתדרים, אנחנו עושים פה עננים, אנחנו שולטים לך על המים, אנחנו עושים לעצמנו את כמויות המזון, אנחנו מביאים מפה ומשם. עכשיו, הם בנו פה מערכת של שקרים, ברבדים של שקרים על שקרים, שכל האנשים שפה אוכלים ובולעים ושותים את השקרים לארוחת בוקר, צהריים וערב. יש קובץ קטן, שהוא כל כך בבדידים ובודדים, ולשמחתי, אולי גם זה, שמי שמדבר איתכם, זה אחד מהם. ויש כמוני בודדים. כי כל מי שאתם רואים, רבנים, שדרנים, כל מיני כתבים, חדשות, פילוסופיות, פוסטים, אף אחד לא יודע את האמת. ולא רק שאף אחד לא יודע את האמת, הוא לא עושה כלום, כי אם זה היה באמת יודע את האמת, היה תופס את עצמו, אומר רגע, מי מגלה את כל הדברים האלה, חיים עיקר, אני הולך, אומר לו, אני שמעתי ממך, אני הבנתי, על מה הם עשו, אני בא איתך, אני בא עוזר לך, מה צריך? עובדים, אנשים, כספים, בוא נלך גייס, בוא נעשה גיוס המונים, בוא נלך להביא, בוא נלך, כי אם הם היו באמת יודעים, את הידע הזה שאנחנו מעבירים פה, הייתה נשמתם פורחת. אז לכן שאתם רואים את השדרנים, ואת הרבנים, תדעו לכם שהם לא יודעים מימינם ומשמאלם. בשידורים האלה, אתם מקבלים את כל המידע ויש לכם זכות. ויהי רצון שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו את הכוחות ואת הידע, הנה עכשיו התחילו לשיבושים, ישתבש אצל כולם, אתם רואים רק שאנחנו מדברים, אז עוד פעם, אני מבין שאתם לא רואים עכשיו, כי אני מבין, תגידו לי אם אצל כולם רואים, או אצל... עכשיו חזר, אני חושב, לא? חזר, זה לא השתחרר. תדעו לכם שיש אנשי שבק, אנשי ממסד, שיושבים על השידורים האלה, ויש להם את היכולת לשבש. והם, מה שנקרא במצרים, קראו להם נוקשים, אנשים יהודים, מארץ ישראל, ששמו אותם כעבדי פרעה, שישגיחו על היהודים, על עם ישראל. וזה נעשה כרגע בדיוק, כל רגע ורגע. ולפי מה שאני מדבר, אם אני מדבר עכשיו רק תורה, הם לא ישבשו. אבל אם אני אדבר על התוכניות שלהם, תכף תראו שהם משבשים. אז אתם תגידו אמן, כי רק ככה זה יעבוד איתם. אני, בשם החלבן הקדוש, בשם כל צדיקים, מאחל לכל אחד מהנוגשים האלה, שמשבש את השידור בכל צורה שהיא, ומונע מעם ישראל את זכות הבחירה, או לפחות משארית הפלטה, וגם הוא עצמו מונע מעצמו, כי אם הוא היה מקשיב, היה בודק את הדברים, הוא היה רואה שהאמת כאן, וגם אותו סובבו.
אז אני מבקש מבורא עולם שיטפל בו, ולא יוכל להשתמש בשום עבר מגופו בשביל להזיק לנו. וכולם יגידו פה אמן, ואמן. כדאי לו לחשוש מזה. בקיצור, אז הדברים הם כאלה. אז מכיוון שבנו פה, מה שנקרא, אירוע מתוקצב בזמן ובכסף, וקבעו אותו ל-75 שנה עם תוכנית מוגדרת ומסודרת, זאת אומרת, קבעו אותו יותר נכון ל-73 שנה בדרך אחת, ואחרי 73 שנה, זה כבר תהליך אחר. זאת אומרת, מי שלא הבין עדיין, שיש בישראל היום אנשים שחיים בגטו, הם לא מודעים לזה, הם נשלטים בכל מקום שהם נמצאים, ויתרה מכך, הם משועבדים בפרח. מה זה עבודת הפרח של מצרים? אומרים המפרשים, פרח. משכנעים אותך בדיבורים יפים, בפרסומות. תשמע, תקור בגינדי, תקור ב... שמות מפוצצים של כל מיני פרויקטים, אבל מי שעיניו בראשו רואה ערימות של בטון אפור ומגעיל, אין בארץ הזאת שום דבר מהבנייה של היום יפה. הכל כל כך מכוער עד שהנשמה כבר לא מסוגלת להכיל את זה. אתה כאדם צריך לראות נופים ירוקים, לראות את הכחול של הים מתמזג עם הכחול של השמיים. אתה אבל כבר שנים כולנו רואים שמיים שחורים וים אפור, כי ההשתקפות של השחור והים הוא כבר לא מה שהיה. אתה כאחד שחי בארץ ישראל, הארץ היפה בעולם והטובה בעולם, שעיני השם אלוקיך בא מראשית שנה ועד אחריתה, ארץ של הבורא שכל מה שהוא עשה בעולם צמצם אותו לכאן, יש בארץ הזאת מקומות כל כך יפים שלא נותנים לך להגיע אליהם. לימדו אותך לנסוע בכבישים ובמדרכות שמובילות אותך בסיבוב לתוך הגטו. אתה לא מודע שאתה בגטו, אתה לא יודע, כי אתה קשור ומשועבד לתחבורה. זאת אומרת, רבי שמעון קם וצועק, הרי הוא גם הנביא של היום, כשאומרים לו מה יפים מעשיה של אומה הזאת, שאם אתה עכשיו תבוא ותראה, תשב באיזה מגדל הייטק, בקומה 60 או 50, ואתה תראה את כל התחבורה מתחתיך, והאלפי בניינים המכוערים של ידך, ויכניסו לך למוח שזה נוף. אז זה לא נוף. זה גם לא חוף. זה גם לא אוף. זה קוף. כי למה זה קוף? כי צריך להיות קוף במסגרת שלהם להבין מה, זה, מה עשו פה מהארץ היפה והנהדרת. אתם יודעים איזה ארץ יפה? לכו ליהודה ושומרון, אל תפחדו. תבינו, תראו את המעיינות שבפקים בבקעה ובהר, ואם לא ירססו את השמיים, אז תראו שמיים כחולים ואדמה מוריקה וירוקה. אתם יודעים איך נפתחים הריאות והנשמה? אבל אם תגיע לשם, אז ישלחו לך השבק והמוסד, ישלח לך את החמאס. כי מי מממן אותם? מי מפעיל אותם? לא הבנתם שזה שמה? ובתוכנית החיסול שהיא עכשיו נעשית פה, ופה כדאי שבשפה שלהם הלגיטימית, היא נקראת דילול ולא רצח עם. כמו שאמרו בגטאות שזה הפתרון הסופי,
וכדאי להפוך אנשים לסבון, ולעשות אותם כר הניסוי הגדול בעולם, של עולם הרפואה המתקדם. או יותר נכון, באמצעות אותה גזרת אמן, ובאמצעי אותה כישוף של לדרדר עם שלם, שיבגוד באלוהיו, ודרך מה שנקרא הפועל ישיר, הפועל יוצא, שאם עם ישראל לא מקיים מצוות ופועל נגד הבורא, הוא מושמד על ידי הבורא עצמו. מכיוון שהם עושים את זה, וזה בתחכום רב, ובכישוף רב, ובשעבוד רב, שבעצם אתה במצרים של אז, ולא יכול לצאת מזה. איזה מצרים אתה לא יכול לצאת? מהמצרים שמקיפים אותך בעצמך, או אותך בעצמך, וזה לא משנה אם אתה חי בניו יורק, או בבודפסט, או בתאילנד, או בדובאי, או בווייטנאם. שם פזורים הרבה מאחינו, שחיים שם חיי תאווה, שהלכו לממש שם לא את המציאות של עם ישראל בארצו, שדובק באלוהה ומקיים ונלחם על חייו. אתה לא מקיים את זה. אם את יושבת עכשיו בארצות הברית, ואם אתה יושב עכשיו בגרמניה, ויש לך עסקים וגידלת שם, ושם זה יותר זול, ושם זה יותר נעים לחיות, אני אומר לכם, קחו בחשבון כל אלה שיושבים בגלות ובגולה, אם לא תעלו עכשיו לארץ, עכשיו הלך עליכם, היא לא צוחק אתכם. קחו עוד אתם יכולים, תמכרו מה שאין ומה שיש, ותעלו לארץ ישראל, אם אתם אוחזים בבורא עולם, כי גם אלה שלא אוחזים בבורא עולם, אז תישארו שם. כי למה? כי גם אלה פה ימותו וגם אלה שם ימותו. זאת אומרת, רק מי שישאר זה אלה שאוחזים בבורא עולם. עכשיו, אתה לא יכול לחיות בשני העולמות, הקדוש ברוך הוא החליט, זהו, יצא. הגאולה יצא לדרך. אין כבר דרך חזרה. ומי שישאר זה אולי רק חמישית, כמו שהיה. אנחנו לא יודעים כמה יהודים באמת יש. יש כאלה אומרים 20,000. ישארו. בואו נהיה אופטימיים. מה שהיה הוא ש3 מיליון, 4 מיליון, יכולים להישאר מכל העולם כולו. שלנו, של עם ישראל פה בארץ ישראל. אז למה אתם לא לוקחים את זה ברצינות? אם באת לכאן, ושמעת והקשבת, הרי אם אתה לא עושה, ואתה לא הולך לעשות כלום, אז בשביל מה אתה יושב בשידור כזה? מה יוצא לך מזה? אני לא צריך רייטינג, לא צריכים פה אלפים, לא צריכים אנשים של אמת. אם אתה או את רוצים באמת לעשות שינוי, תהיו חלק ממנו. אומרים לך לתרום, בוא תהיה חלק. אומרים לך בוא תביא את עצמך לעזרה, בוא תהיה חלק. כי כל השאר אתה לא אמיתי. כי אין, אומרים לי חיים, תשמע, אתה, הרבה אנשים שאתה התחלת לבקש, שיתרמו, אז הם פרשו. אז אמרתי לו, לאנשים האלה שאומרים לי, זה לא אחד ולא שניים. אמרתי, הם זיכו, במקרה הזה אין להם זכויות. אני זכיתי שהתפטרתי מאנשים שהיה כיף להם לשמוע שידור, או לקבל תובנות באמת, אבל הם לא נזכו להציל את אחיהם, הם לא נזכו להציל את כל השאר, גם אם אתה חושב שניצלת, אתה לא ניצלת, זה שעלית להר ציון, אל תתבלבל, אתה עדיין לא ניצלת, אתה רק באת, רק אם אתה לא תרמת, ולא שמת את מיטב המוטיבציה הפנימית הגלומה בך או בך, לא עשית כלום, ואני יש לי למי ולמה להשוות, ולא שאלו שבאו ונתנו הם יחידי סגולה,
הם האנשים שככה כולנו היינו צריכים להיות. זה בדיוק המודל. ואם המודל הוא ביד אחת או שתיים, אז אלה שישארו בגאולה. אל תתבלבלו לרגע. אם לא נתת ולא באת ולא תרמת, ושלחת חי שקלים כאילו לצחוק מהבן אדם, אל תעשו את זה. אל תעשו את זה. כמו היא שבאה, אספה לי 20 שקלים. אמרתי, המלך, תאספי 20,000 שקל מכל אחד. הבנתי אותך, תלכי, תגידי, אני יש את עסקים, ואתה יש את עסקים. עושה גיוס המונים. הולכת מגייסת, יש לי, אני יש את עסקים, מכירה אנשים עשירים. בואו, צריכים להקים אפיק שידור, לחלץ, להציל את הבן שלך, את האח שלך, את אמא שלך, את בעלך. אבל אנשים לא רוצים, זאת אומרת, התימות, והתימות מלשון תומעה. כמה שהתומעה, זאת אומרת, יותר סובבת אותם, הסגירה עליהם היא הרבה יותר קשה. אז עכשיו, אני רק אומר שתדעו, שאם אתה רוצה להיות חלק מעשייה, קום ותעשה. לא דברת, עשייה. אתה לא מסוגל עכשיו, יש לך התחייביות, תכניס את היד, תלוש מהפנסיה שלך, כי הכי חשוב בעולם, זה שיהיה פה עכשיו אפיק שידור, שיציל עוד אפילו 100, אפילו 1,000. כל אחד כזה שאתה מציל ומביא אותו לנקודת האמת, והוא צופה בשידורים האלה, זאת אומרת שהוא יכול להציל את עצמו ועוד הרבה אחרים. אם אתה לא מבין שהיום אין לך שום דבר יותר טוב לעשות, שום דבר יותר טוב לעשות. היום מי שרוצה להינצל מגוג ומגוג, יעסוק בחסד, צדקה וגמילות חסדים ובתורה. כולם זה אותו אחד. שמה תתעסקו. כל דקה תחשבו על בורא עולם. איך אני עושה משהו להכיש את הגאולה. כשהוא אומר, אחישנה, זה מי אחישנה? הבורא או אתה? שאלה רצינית, מי יחיש את הגאולה? הרי הוא אומר לך בפירוש, הבורא, שובה, שובו אליי, והשובה אליכם. מה אתם אומרים לו? השיבנו ונשובה. מה זה פה משחק מילים? אתה תושיב אותנו, אתה תחזיר אותנו, בוא תפנק אותנו, אז הוא מפנק אותך, הוא נותן לך רפואה וילדים, אבל אתה לא שב אליו, נותן לך יופי, נותן לך את כל מה שצריך, אבל את לא שבה אליו, אתה לא שב אליו. זאת אומרת, אתה אומר השיב, גם כשהוא עושה לך, אז הוא אומר לך, זהו, אין יותר השיבה, תשיבנו והשובה, כי אתם לא עומדים בזה. תשובו אליי, והשובה אליכם, ממחר מי שלא הניח תפילין, מי שלא שם כיסוי, לא שמה כיסוי ראש, מי שלא הולכת למקווה, מי שלא מתלבשת צנוע, מי שעדיין חושפת את עצמה בתמונות כאלה ואחרים, מי שעדיין אצלה אותיות לועזיות של הכישוף, כל אלה נמצאים בבעיה, כי הם נמצאים בזמן כל כך קריטי, והם לא חושבים על עצמם, איך לתקן את העולם של עצמם. מה ביקשו ממך? לשמור שבת? תהיה צנועה? תשימי כיסוי ראש? תדברו רק לשון טובה? זה מה שאני אומר, אבל בואו תראו עכשיו, ופה מה שאני חוזר רגע להתחלת השיעור, אני רוצה רגע שניגע בדברים שאני עכשיו מעלה כאן. אז אמרנו שאותם ראשי ממשל ואותם ראשי צבא, לא כולם, אבל החלק המשפיע והמכריע, כולם נתונים לידיהם של אותו גוף שמושך בחוטים. הרמז על החוטים בתימן זה לא אותם חוטים, אלא מי שמפעיל את התימנים בשביל ליצור מלחמת עולם, ואנחנו מקווים שהמלחמה, אמרתי ואני חוזר, תהיה על הים. תתחיל בים, והמלחמה תהיה בינם לבין עצמם. והמלחמה האמיתית
אין לנו תאריך, אבל אנחנו יודעים שזה מתקדם לשם. מבחינה רעיונית, לפי כל החכמים, לא הנביאים, כמו הגאון מווילנה, אמר מלחמה של דקות, כשחכמים אחרים דיברו על ימים, ימים ספורים. זאת אומרת שפה נגמרת כל המלחמה. עכשיו, אם אתה מבין שיש היום פצצות טקטיות, אני לא יודע, כל מיני סוגים של שמות, סכסכתי מצרים במצרים, והיא בחצי הלילה, והקדוש ברוך הוא יקום לנגוף בעולם הזה. ואז אתם תראו עוד פעם נפלאות. איך זה יהיה? כמה זה יהיה? זה קרוב. אבל אף אחד לא יודע מתי זה יהיה. אומר השם לעצמי לא גיליתי, כי לכן מי שאומר לך תאריך, אז הוא לא יודע כלום. אנחנו יודעים שאנחנו בחוכמה האלוקית, יודעים שנתן לנו רמזים. בין ראש חודש לתת וב בשבט, תת וב בשבט עד ראש חודש אדר, ראש חודש אדר עד י' אדר א', י' אדר א' לראש חודש אדר ב', ראש חודש אדר ב', פורים. אם לא יקרה שום דבר בזמן הזה חלילה וחס, אז אכלנו אותה, וזה הולך להיות 7 שנים של גיני גיהנום. אז בואו נתפלל, זה הכל תלוי בתשובה שלנו. ואנחנו לא רוצים שזה יגיע לכזה דבר. ועכשיו אנחנו נסביר כמה דברים שהם חשובים שנדע לטרפת שקורית היום, ועל הערג והרצח של החיילים שלנו. ועכשיו, שימו לב לשאלות, שימו לב לרעיון שעומד מאחורי הדברים, הם מאוד מאוד ברורים. אם מי שהכריז על המנידה קבע וכתב שהוא הולך לחסל חצי עולם, והוא, בתוך אנחנו, המידע שלנו, שהוא מתחיל בישראל, ברגע שהוא הזריק 6.5 מיליון זרקיה, מטושיה, כל הרעלים, כי כל הזריקות לכל סוגיהם, תינוקות שנולדו עם חיסולים, חיסונים בחרטה שלהם, ילדים בבתי ספר, במוסדות, חיילים בצבא, שוטרים, כולם קיבלו את זריקת השליטה ואת זריקת המוות. אנשים לא יכולים להאמין שניתן להפוך אדם לסוג של רובוט בשליטה על האנטנות שהוא אמר לו של הטלפון. הטלפון שאתה מחזיק ביד והרגיל אותך לסמך מפון, הולך להיכנס לך לגוף. כבר היום זה עבר למשקפיים, ועוד רגע זה הופך לשבב שמשתילים לך, וזה האדם הבא, זה הזומבי הבא. כי היום אתה כבר זומבי. תעשו סיבוב בכל מקום שאומה אנשים, ותראו נשים, ילדים, גברים, נוער וטף, כולם זומבים. איך אתה יודע? הוא יושב בתחנת אוטובוס, מחכה לאוטובוס שלוקח אותו לשום מקום. למה? כי המוח שלו הוא בשום מקום. אם הוא כאן, ככה על היד, וזאת התמונה, נכון? תסתכלו, תפקחו עיניים, אנחנו לא גם אתם. זה ככה וככה וככה. והוא יושב אחרי זה, הגיע האוטובוס, הוא עלה לאוטובוס, הוא ממשיך. ואז התחנה הוא מסתכל, הוא צריך שם, הוא צריך לרדת, הגיע הביתה, הולך, אוכל משהו מתועס, וממשיך עם המסך. זאת אומרת, מרכיב וסיבוב וגלגל חייו של האדם, למעט רוב החרדים, הם לא מבינות או לא מבינים שזה הנחש. הם מחזיקים את הנחש ביד, וכל פעם טק הקיצה, טק הקיצה, הקשה, הקשה. ככה אנשים הולכים. בכל הארץ הזאת, בכל העולם, אנשים כבר לא רואים שום דבר חוץ מזה. זאת אומרת, אם אמר להם הפרסומת, בתוך זה, לך תקנה את הבוסם או את הבגד או את הנעל, הוא ילך לקנות, או שהוא לא ילך, הוא יזמין, ילחץ על מה שנראה לו,
והוא יקבל את זה, הוא לא יעשה שום עמד, זה עיר 15 דקות, זה מוח של 15 השניות, שאין מוח. עכשיו, מה יצא לשליט? הוא שולט בך, בזה שהוא בעצם מקבל כוחות אלוקיים, הוא שולט שלטון אבסולוטי, במיליארדים של אנשים. הוא קובע להם מה הם יאכלו, מה הם ישירו, מה הם יגידו, מה הם יעשו בזמנם החופשי, את מי הם יאהבו, את מי הם ישנאו, מי זה ימין ומי זה שמאל. ועם השכל או עם החוכמה נפל פה נפילה עם מסמר 10 על הפנים. נפילה כל כך קשה. זאת אומרת, הורים נותנים לילדים. היום מישהו שלח לי בקבוצה, למרות שזה כביכול מרגש, כי ילד תמיד גונב את ההצגה. עכשיו, הילד הזה, בגיל שנתיים או שנתיים וחצי, מחזיק טלפון. הם לא שמים לב שזה אולי מרגש אותם, כי הוא שר, עם ישראל חי. זאת אומרת, קודם כל יש פה קידום לשיר, כי זה גם חלק מהעבודה לנו. משתמשים בילד, שקודם כל מכניס לך במוח, ילד צריך כבר בגיל שנתיים, להחזיק קרינה למוח. וכל מה שהוא ישיר, את מה שהוא בעצם המאפנט, יפנט לו את המוח. זה על הקליפ הזה של הילד ששר. אולי זה מרגש אתכם לראות ילד חמוד ושר, אבל תחשבו מה עומד מאחורה. זה חלק מלהפיל את כולנו. אתם צריכים להבין, כל מה ששולחים היום בסרטים מושקעים, או שנראים תמימים, הם ממש לא תמימים. הם ממש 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 לא תמימים. הם בעצם חלק מההפיכה המחשבתית והמוחית שכולם פה עוברים. וכדאי שתתייחסו לזה, כי החיים של כולנו כבר מעבר לדלת. עכשיו תראו, איך לוקחים פיזית? עכשיו הם רוצים הרי לצמצם את האוכלוסייה בזה שהם ידללו אותה, בזה שהם ירצחו אותה. הרצח מתבצע בסטריליות, וכאילו למען מטרת צודקת. עכשיו תראו מה הם עשו. הם ימנו את החמאס. ראש הממשלה וראש השבק, ראש המוסד, וכל ראשי הצבא, לא יכול להיות שהם לא יודעים. הם לקחו חמאס, חבורה של שודדים, והכשירו אותם לצבא, שבמקום לתת לך ולי, לפתח את הארץ ואת החיים שלנו, מאיתנו גבו מיסים, אנחנו נמצאים בשיעבוד של פרח, שבעצם הפרח הזה, מה שאנחנו לומדים עכשיו בשיעורים של יציאת מצרים, אנחנו תכף נמצאים בפרשת בשלח, שהגיע הזמן שישלח לכם קצת אור למוח, שתבינו איפה אנחנו חיים. ומה עשו? יצרו את אותו צבא, אמרו בוא נשבית עכשיו את כל מערכות ההגנה, ויש פה השבתה מתוכננת של מערכות ההגנה, ותכננו כבר לחסל את כל האזור הדרומי. האזור הדרומי, זאת אומרת, כשהם עשו, הרי מי שיודע איך מתבצעת תוכנית של מפקד צהלי, שאת כל מה שעשו החמאס, הם עשו את זה במבצע צהלי, מה שנקרא. יש צועלת ושמחה כמוני מסכה. זה הצהלה הזאת של הצדיק אילמד, שהשקר הכי גדול שקיים פה. בתוך הצדיק הלמד יש אנשים נשמות תאורות, ובתוכם יש את האהובי נפשנו, חלק מאיתנו, אנחנו היינו חיילים, הבנים שלנו, הבנות שלנו, כולם, הרי זה, גם אם זה לא הבן שלך אישית, זה הבן שלך, כי כל חייל כזה שנהרג, זה כמו אחיך, כמו חלק מבשרך. ולא באנו פה להקיז דם, אלא באנו לעורר את האנשים, לפחות שידעו מה לעשות עם האמת. וכדאי שתתעוררו. מה הם עשו? התכוונו להרוג פה או לכבוש פה ולהרוג 40 אלף איש. ולפתוח גם בצפון חזית של עוד 400. זאת אומרת, המוות הצפוי זה היה לרסק גם את הצבא בהפתעה גמורה, כשהמפקדים נותנים להם, וזה קורה כרגע, הוראות שגויות להרציחתם,
אבל הקדוש ברוך הוא יש לו תוכניות אחרות, הוא שיבש להם את זה. הכל ממנו, כי גם הצד השטני הזה, הוא פועל ברשות, הוא לא פועל בלי רשות מבורא עולם. אבל הוא, השם הקדוש והרחום, יש לו רחמים. הוא ראה לאן זה הולך, והוא הבין שהעם הזה כבר סובל יותר מדי. וכדאי לעצור את הכל, להעיר אותם בעוד זבנג. אז מה הם עשו פה? אמרו לך שיש פה מלחמה צודקת. כמה עשרות או מאות אלפי חוטים וחמאס וחיזבאללה ובלבלה באיראן וטהרן וסוריה ורוסיה וכול אלה יחד עם אמריקה, אלה נקראים המושכים בחוטים. כתוב פעם, כתוב, ישחקו הנערים לפנינו. המושכים בחוטים של החוטים. מה הם עשו? לא הלכה להם התוכנית כמו שהם רצו, אבל במקום, אז חיסלו רק 1,000-2,000. אבל הם חיסלו פה מדינה שלמה מורלית, וגם טמטמו מדינה שלמה, מטמטמת חוגרת. למה? כי מה קרה פה? גייסו באותו יום, שימו לב לשאלות ולנתונים העובדתיים, תעשו עם זה מה שאתם רוצים. גייסו ביומים ספורים, 400 אלף איש, 200 אלף איש נוספים העיפו מהבתים. הכל תוכנית, זה לא יכול להיות בלילה. כל תוכנית שתוכננה מראש. 200 אלף איש או 100 ומשהו ועוד פעם בהדרגה, תעזבו את הצפון, תעזבו את הזה. מה זה ההפקרות הזאת? 400 אלף חשופים בצריך. עכשיו שימו לב. אמרו להם יש מלחמה צודקת, נכון? המלחמה חייבת להיות צודקת. חיזבאללה קמו בלילה, הרגו ואנסו ושחטו אלפים, וצריך עכשיו לעצור את זה. אבל יש, אל תשכחו, יש פה שמאל וימין, שאין באמת שמאל וימין, זה גם חלק מההמצאה. והשמאל הזה אמרו לו, תשמע, תרגע עוד שבוע, שבועיים, 100 יום, 50 יום, 70 יום, תן לעסק, רגע ונחזיר ישר את השמאל וימין. אלה שביום הכיפורים באו לתל אביב, והפילו חציצות והלכו נגד בורא עולם, והחולדה הזה שאמר להוציא את התפילין וכל מיני אנשים שיזרקו תפילין על הרצפה, את כל הזוועות שעשו נגד הבורא בתל אביב ב-A, זה הקדוש ברוך הוא ידע שהם מופעלים, אז לכן הוא לא השאיר את הכעס שלו בצד, אומר אתם, על מי אתם עובדים? על בורא עולם. הוא גם הציל, במקום שהגיע ל-40 אלף, ל-400 אלף. אז עכשיו הם מתחכמים, מה הם עושים? תקשיבו טוב, ופה תשאלו את עצמכם, ותשאלו את כל הסקפטים שנמצאים איתכם. תקשיבו טוב. בשביל להציל 200, או 300 חטופים צריכים להיכנס קודם כל, זה נקרא מצוות פדיון שבויים. לא הורגים, תקשיבו טוב, כ-2,000 חיילים, ומחסלים 15,000-20,000 פצועים. בשביל זה התורה אוסרת במצוות פדיון שבויים, שלא תבינו משהו, ליבי עם כל חטוף, אני רואה את הצער הגדול שלהם, אני בכלל לא יודע אם הם אי פעם יוכלו לחזור לחיות כבני אדם רגילים. והתורה דיברה על פדיון שבויים, יש גמרא שלמה, גמרות ופוסקים, מתי פודים שבויים, באיזה צורה. זאת אומרת, מה שהם עשו פה, ששחררו 1,000 רוצחים על חייל אחד, לפי התורה, מי שעשה את זה, רצח עכשיו את החיילים האלה. כי התורה חכמה יודעת, יש, אני לא אכנס עכשיו פה, אבל אם תרצו, נביא את כל ההלכות בפדיון שבויים. אני רק אגיד לכם, ראשי עקרונות הלכתיים. אם יש סכנה
שמישהו אחר ייפגע, אז לא משחררים את השבוי. זה אחד. אם יש מצב, ורק ראשי הלכה, אני לא יורד לכל הזה, זאת אומרת, אם יש מצב שהמחיר שאתה משלם עבור הנפדה, אין בכסף ואין בשחרור או תמורות מרחיקות לחל, אל תעשה את זה. התורה קובעת מפורשות. יש לזה הרבה, כל מה שנעשה פה נגד הפסיקות של התורה. הכל נגד הפסיקות של התורה. עכשיו תראו, המלחמה הצודקת, היא כביכול צודקת, אבל למה היא צודקת? בגלל שהרגו פה אלפים, וצריך להתנקם, וצריך להוציא את החטופים? הרי זה שקר אחד מוחלט והנדסת תודעה, ותבינו למה. בבוקר שבת, אני מבקש מכולם לא להגיד את השביעי לאוקטובר, אתם נותנים את ה... אתם אומרים, נתונים של עבודה זרה, של אותיות כישוף, מספרי כישוף שפועלים ומנציחים את זה. מעכשיו כולם אומרים, שמחת תורה, גם שתזכור שיש בתורה שמחה. וגם זה בסוף, אם אתה מאמין בתחיית המתים, אז כל אלה יקומו לתחייה, רק זה יכול לקרות עוד ממש בחודשיים הקרובים. עכשיו שימו לב. תואנה, צודקת כביכול, היא הרי נוצרה על ידי ישראל, הם הקפיאו את הצבא, יש לנו את כל ההוכחות, לכל מי שמעיז לדבר, עוצרים אותו, יש איזה חבר כנסת, התחיל להגיד שיש לה מחדל במודיעין שהוא מכיר, למחרת הזמינו אותו ל-433, על איזה משהו שהוא ישים אותו לפני 11 שנה, 11 שנה? פתאום קראת לו בגלל שהוא הופיע בטלוויזיה שלכם ואמרת האמת. אז עכשיו תראו, יש לנו את כל העדויות והתיעודים במאות ובאלפים, וכולם פה מספיק חכמים לדעת, גם אלה שהם חושבים מחדל, הם חושבים בגידה, זה ממש לא שם, זה נמכרנו, אתם זוכרים במוצאי שבת של אותו שמחת תורה, שידור שעשיתי, אמרתי וכתבתי, נמכרנו, אנחנו ועמנו. אומרת אסתר, נמכרתי, אני ועמי. עכשיו, עכשיו תראו, אז קודם כל יצרו פה מלחמה, כאילו צודקת, שנגייס את האנשים עם מורל, תשמע, הרגו פה ואנסו פה ושחטו פה ותעללו פה, ואנחנו... קמים כולנו כאיש אחד, אבל אתה רץ למלכודת. כי מי שיצר לך את המלכודת, זה זה שאמר לך ששחטו, שנתן להם לשחוט עם תוכנית שחיטה. זאת אומרת, אתם ראיתם את אלה בחוצות הכחולות והשחורות, אתם רואים שהם מתודרכים. מי שמכיר את הפיקוד הצבאי, כל המחבלים האלה עבדו במתכונת צהלית, זאת אומרת, מפורשת, אני מכיר את כל הדברים האלה. אבל בקיצור, עכשיו זה לא רק זה, יש לנו... אלפי עדויות, לא דברים פשוטים שאף אחד, והתשקורת לא נוגעת בזה בכלל. אומרת לך, אתה קונספירטור, אתה חושב ככה. זאת אומרת, עכשיו, אבל יש פה מוות, הריח מסריח, ואם אתה לא צועק שהמלך חירום, אז אתה ממשיך להיות בטמטמת, חוגרת, שובקת, הורסת, מטרפת פה את כל העם, והעם הזה יושמד, לצערי, אם הוא ימשיך ככה. חס וחלילה, אבל שתדעו שזאת התוכנית. ותבינו עכשיו מה קורה. באותה מסגרת תשקורתית של הנדסת תודעה שיהיה לזה גיבוי, שולחים חיילים עם רובה. כשמולם יש פה קודם כל חוסר איזון משווע שכל מפקד זוטר מכיר ויודע. החוסר האיזון תמיד במלחמה זה היחס לא של גודל הכוחות, אלא של כושר ההרתעה בשפה שלהם.
כושר ההרתעה פה פעל נגדך. כל נער חמאסניק וכל ילד לא צריך דוקטורט ולא היה צריך להתאמן 100 שנה. כל אחד שם מסתכל, יש לנו תמונות ותיעודים של אנשים מבוגרים, תבין, הוא לוקח מה שנקרא מטול RPG, או כל מיני מטולים שאתה יכול לשים אותם עם כסדה ועם זה, ועם העיניים מכוון אותם ויורה. שמו אותם בתוך בתים ובתוך מנהרות. עכשיו תבין, הוא עולה לבית שכביכול אמרו להם לפנות. הוא רואה טנקים, זה, הוא רק עושה לחיצה. המסכנים האלה, אמנם יש להם טנק, אבל יש להם רובי M16, ואותם רואים, ואת אלה שמתחבים שם, הצלפים לא רואים. עכשיו, הוא לא צולף בך ברובי, הוא צולף בך בחתכת פצצה, שאין לך סיכוי, לא לך, לא לטנק שלך, לא לג'יפ שלך, לא לנמר שלך, ולא לחתול שלך, לשרוד. והרצח הזה מתבצע לאור היום, וכרגע, תקשיבו טוב, שימו את זה בכותרת, מנידת ישראל איבדה 10% מהצבא הסדיר שלה, יותר מ-10%, אפילו 15% איבדנו בחתכת עיר מזורגגת, שיכולת לחבות לה את האש, את החשמל, את הדלק, ולעשות לה סנקציות של 3-4 מטוסים שמפציצים מהבוקר לערב, לא היה מת פה אף אחד. אבל יש פה כוונת חיסול, ויש פה עוד כוונה שהאם ריקה תחליט בשבילך, כי הביוב לפני 20 שנה אמר, צבא, או לא, המוחמד ברבח הזה, אמר צבא קטן וחכם, זאת אומרת, לקח, סגר את התעשייה הצבאית, זאת אומרת, פעם היו מייצרים פה כדורים ופגזים ותותחים, היום כבר לא. זה הדבר הכי חשוב במלחמה, שיהיה לתחמושת. למה היום כבר לא? הוא סגר את התעשייה הצבאית, שלח עשרות אלפי איש שהתפרנסו פה, וגם לא רק כתלה הוא שלח, את החקלאים הוא שלח, ואז הוא יצר לך פה עבודה זרה ועובדים זרים, מה שכתבתי בכותרת. העובדים זרים זה לא האריתראים והתאילנדים שנמצאים בשדות. העבודה זרה זה להאמין באם ריקה, ובגרמניה שתיתן לך צוללות, ואתה תגווה מהשיעבוד של המיסים, ואתה תבשור. עכשיו, האמריקאי אומר לך, תשמע, אין לך, עכשיו אתה אין לך מפעל שמייצר כדורים, אין לך מיצר של תחמושת, אומר לך, אתה תשמע לי, כי אני פה בעל הבית, ויצרו לך את זה בכוונה. עכשיו, תבינו דבר אחד, אז זאת אומרת, החיילים, 15% מהצבא הסדיר, איבדנו אותו. זאת אומרת, עכשיו, אם זה ימשיך ככה עוד כמה חודשים, 100% מהצבא הסדיר שלך הלך, ואז אין לך צבא סדיר, תבינו רגע לאן זה הולך. עכשיו, אתם חושבים שזה, הנה, אני רק מדבר, ישר הם חוסמים המניאקים האלה. ימח שימו. אני אומר עוד פעם, כל אחד ממכם, מאלה שמונעים את השידור, תגידו אמן, בבקשה תגידו אמן, שתשבר לה אצבעותיכם, ותימק לשונכם בפיכם, ועיניכם לא תוכלו לראות, ואוזניכם לא תוכלו לשמוע. כל פעם שאתם משבשים ומחבלים בשידור שמציל את אחינו ממש. ואם אתה לא חלק מעם ישראל, אותו איש שבק שיושב עכשיו ומשמיט השידור, תגידו אמן שזה מה שיקרה לכל מי שיחבל בשידורים האלה. תגידו אמן, אל תפחדו, תדליקו נר של עכשיו של אדי דובה, של החלבן, תדליקו נרות, תבקשו שאנחנו רוצים גאולה. שאנחנו רוצים שכל אלה שמתוכנו, כי הבעיה שלנו עם אלה שמתוכנו, לא החמאס, החמאס הוא לא בעיה, הבעיה שלך זה ראש המוסד וראש השבק, וכל אלה שמשבשים שידורים ולא נותנים להם לעלות, וכל אלה שלוקחים את האמת ודוחקים אותה לצד. האמת תנצח אתכם, לא יעזור לכם כלום, יש בורא עולם, תחזיקו בו חזק חזק, כי הוא חותמו אמת והוא אמת, ולא יעזור להם כלום. עכשיו תראו, אז אמרנו, תבינו רגע, זה שאלות שאתם צריכים לשאול גם את אלה שאצלכם בבית, שלא מאמינים לכם. תגידו להם, איך יכול להיות שולחים חייל עם רובה בקושי עם 10 כדורים, ושמים מולו 2,000 מקבלים עליו RPG.
זה לא כדור של רובה שקלה לא קלה. RPG, אפילו אם זה ייפול 10 מטר, החייל מת. אתם צריכים להבין. כמה ג'יפים, כמה זה מעיפו באוויר. לא מראים לכם את זה, גם פתאום שיראו לכם, אבל תראו, הנתונים מדברים. כשיש כמה אלפי הרוגים, לצערי, יש פה עשרות אלפים של פצועים שהם גרעו מהצבא הסדיר, במילואים, כמעט בין 10-15% מהכוח שלך. אין לך עכשיו יבואו החוטים, יבואו האלה מהצפון לחיזבאללה, אין צבא. כי הרגו אותם פה בעזה, בעיר המזורגקת הזאת. למה הרגו אותם? כי מישהו פה נתן הוראה. מישהו מלמעלה, מישהו שמושך בחוטים. עכשיו תשאלו מי זה. כולם חשודים. מחמוד ברח, מהבנימין, מהלא בנימין, הביוב, והראש המוסד, ראש השבק, וכל ראשי המודיעין והאלופים, כולם בתוך הקנוניה הזאת. וזה אתם צריכים להתעורר. אתם חייבים להבין, לעורר, למה שידור כזה צריך להגיע למיליונים, שלפחות שתהיה את זכות השוויון של בין תשקורת של שקרים לבין אמת, שילכו לבדוק. כל מה שהם צריכים לעשות, שילכו לבדוק. לא להגיד הבן אדם הזיה, הבן אדם, שיגידו הזיה, מה אכפת לי, מה הם אומרים? יגידו הבן אדם קונספירה, שיגידו. אמת יש אחת, ואי אפשר לשנות אותה באמת. ולכן, כשהאמת תקפוץ לאנשים, תכנס לנו לתת מודע, רפק, עכשיו שקלת בן. היום הייתי בשבעה של אשתו של החלבן, מגיע מישהו שלפני חודש, הבן שלו חוסל שם בצבא. ועכשיו יש ועדת חקירה לאיך הוא חוסל בצבא. אנחנו עוד נראיין אותו, אנחנו עוד נבין מה הולך פה. עכשיו תראו, פה צריך כוחות, בשביל שהשידור הזה או המילים האלה יגיעו למיליונים, אבל פה הם מגיעים לבורא עולם. לבורא עולם ולחייליו ולמלאכיו, וזה עושה את העבודה שלו. ולכן, אמרתי, אתם רק תהיו חלק מהכוח העוזר והתומך והתורם והמטרים שיעזור, שיופצו השידורים האלה, להפיץ אותם, להקים את האולפן ולהראות את האמת בלי סוף, לעורר את אלה שהם נמצאים בשטח. תדעו לכם, החיילים חדורי מוטיבציה. לצערי כולם מוזרקים, זאת אומרת, הזרקיה זה גם חלק מהכישוף. זאת אומרת, הם שולחים אותם למוות, הם אפילו לא מודעים לזה. גם אם הם קצינים וגם אם אינטליגנטים וגם חמודים. אין, אני אומר לכם, כמי שמכיר צבא ומכיר את הפיקוד, מכיר את זה, אתם לא צריכים להכיר צבא, צריכים להכיר טקטיקה פשוטה. אף אחד לא שולח חיילים למקומות ששם עורבים להם, אלפים, ובשביל להציל 200 איש לא הורגים 20 אלף איש. תבינו, עכשיו אני אגע בנקודה כואבת, ושתבינו למה אני אומר שזה 20 אלף איש. יש קרוב ל-12 אלף פצועים, עכשיו זה לא פצועים רגילים, זה פצועים שאי אפשר יהיה להחזיר אותם לתפקוד. זה בלי רגליים, זה בלי ידיים, זה בלי חלק נורא מהפנים, זה אנשים שכבר הופכים לנטל. ודבר שני, יש עוד אלפים שנקראים אלומי קרב, ויש עוד מיליונים של ילדים ונשים שהם בטראומות ולא ישנים בלילה, וצריכים כדורי הרגעה וכדורי שינה וכדורי פסיכיאטריה. כי הזכות והלחץ הם לא מחזיקים מעמד. אז יש פה מוות גם של מוזרקים. חלק מהמלחמה בא בשביל לחסות על המתים של המוזרקים. כי עכשיו במלות 3-3.5 שנים אנשים התחילו למות. והם יהיו חייבים שהם מתים מהמלחמה ולא מתים מה... זה לכן גם המלחמה הזאת בצפון מתוכננת להרוג פה. שלא יהיה, שלא יקרה. אבל כל זה כיסוי תוכס על הזריקות, שיחשבו שמתו מלחמה ולא מתו מהזריקות, אלא השלמה. אבל כדאי מאוד, כדאי מאוד,
הדברים האלה צריכים לקחת אותם במצב שבו תדעו רק שאנחנו מאוחדים, ויש איתי אלפים, ובשביל להביא אלפים, זה אלפים שקוראים את השידור, ומביאים את זה בצורה חוקית, אף אחד לא עושה להם לא קטות ולא מרידות, אנחנו רוצים תשובות. עכשיו, התשובות, אתה יכול לגשת עם זה לוועדת הכנסת, אתה יכול עכשיו לזמן אנשים, אפילו חברי כנסת, לקחת להשתמש בהורים השכולים, כל הפעולות האלה עולים כסף. עכשיו, כשאני מבקש כסף, אני לא ממסד. אין לי, יש לי רק כמה אנשים טובים, בודדים, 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 אבל כל אחד מהם מלאך השם צבאות ומלאכית השם צבאות, שהם שמממנים, והם שנותנים, והם שבכספם ובתרומתם, אנחנו מזיזים את העסק הזה לאן שהוא צריך ללכת. אתם צריכים להיות חלק מזה, ואני לא אחזור על זה. אני אומר עוד פעם, כי אני מרגיש שאני מתבזה, אם אתם לא מבינות ולא מבינים את גודל השעה, ואת זה שלא תוכלו לעשות כלום עם הניירת, ומה שתעשו עם הניירת הזאת, עם התמונות של נקראת שטרות, עוד מעט זה לא יהיה שווה כלום. כבר עכשיו מאיימים עליכם, בצפון, בעלתה, כבר ראשי יישובים אומרים, תכינו את עצמכם לפנסים, זאת אומרת שהכל מתוכנן פה גם בהרתעה, זאת אומרת שאם אין חשמל, זה לא רק שאין פנסים, אין אור, כשאין חשמל זה אין לך מקרר בבית, ואין לך שום דבר שאתה יכול לקרר, ואין לך מעליות אם אתה גר במגדל, ואין לך מים בברז כי הכל משאבות, ואין לך סופרים, אין לך תחנות דלק, אתה חוזר להיות תקופת האבן כשאין חשמל. אז לכן, אם אתם כבר רוצים להכין את עצמכם לתסריט הנורא מכל, אז כדאי קודם כל שכמו שאני אמרתי כבר שנים, תמיד טוב שיהיה לכם בבית מים, מזון, שמן, שמן למאור, כי זה מה שיוכל להעיר לכם, וגם לבישול, גז ותאורה. אבל תתכוננו, וגם שיהיה לכם אמצעי הגנה, כי אני לא יודע מה הולך להיות פה. והכי חשוב, אמצעי הגנה הכי גדול מכולם, שתהיה לכם תפילה לבורא עולם, שאולי יחסוך לנו את הדבר הנורא הזה. בקיצור, אז אמרנו, אני עכשיו צריך לחתום את השידור הזה, נמשיך אותו מחר בלי נדר, ושתדעו, זה מה שקורה פה היום, זה מה שקורה, וכדאי מאוד שנהיה כולנו, במיוחד בזמן הזה. מחר אני רוצה לעשות שיעור על ט"ו בשבט, אם אנשים רוצים לעשות יחד איתי את ליל סדר, שתכתבו ליל סדר ט"ו בשבט, שהוא חשוב מאוד, יש אפשרות בירושלים ויש אפשרות באזור המרכז. אפילו שנהיה קבוצה מצומצמת, אפשר בארציון, אפשר בזה, מי שיכול להגיע, אני עוד פעם אומר, לארציון או לירושלים, שנעשה שם סדר, נביא את כל הסדר האמיתי, ט"ו בשבט, זה תאריך חזק ביותר. אנשים לא יודעים את הכוח של הזמן הזה, זה ראש השנה לכל ראש השנה, ראשי השנים, במיוחד בעת הזו. אז אם אתם רוצים, תכתבו בקבוצה, תשלחו בזה, מי שמעוניין בט"ו בשבט, נגיד בסביבות שעה 6, 5, 6, 7, 5 אפילו, אפשר ב-5, לעשות את הסדר, זה לעשות שיעור וגם לצלם אותו, אז השם יעזור לכולם. תמיד תיקחו שיהיה לכם בבית באופן תדיר, שימורים, מים, עם משמעת מים, לא יודע מה הולך להיות, אני מקווה שלא יקרה כלום. אבל תמיד מה אכפת לך לשים? מה תפסיד? כמה מאות שקלים. אבל אם זה יקרה, זה יציל לך את החיים. אז זהו, אז כל מי שרוצה או רוצה להגיע לט"ו בשבט, יוצא ביום רביעי, זה יכול להיות בירושלים, או יכול להיות גם במרכז. איך שאתם, מי שיותר נוח, תשלחו לי, אני נעשה את העניין הזה, ובעזרת השם, נדבר מחר, שאם ירצה השם בלי נדר, על ט"ו בשבט ועל כל הדברים שקורים.
תשתפו את השידורים האלה מחר, תריצו אותם, והשם ייתן לכולנו בעזרת השם את הגאולה הקרובה, את השמחה האמיתית, את כל מה שצריך בשביל שנהיה בשמחה כל הזמן. תבורכו כולכם מידי עליון. מי שיכול להעביר תרומות בת שבע מעלה שם בשידור, תעבירו מעשרות את כל מה שצריך שנוכל לפעול. ותודה רבה לכל התורמות והתורמים שבאמת מזיזים ומחיים אותנו. ממש מרגש שיש אנשים כאלה. אהבה גדולה, וייתן לכם השם פי אלף אלפים. אמן ואמן. לילה טוב לכולם, בשורות טובות, תחזיקו חזק, קחו, תראו את השידור הזה עוד פעם, תבינו על מה מדובר פה. תפיצו אותו הלאה, תביאו את השאלות האלה לקרובים שלכם שהם סקפטיים, שאלות רציניות. כל מה שאמרנו, רווה מול RPG. 10% מהצבא הסדיר שלך חוסל. אנשים עם טראומות, פגועי מלחמה, אפילו הם לא נפגעו, שאין להם... זאת אומרת, זה כבר לא חיילים. הם רוצים לחסל את כל הצבא. קומו מהר ותתעוררו. יהיה השם בעזרנו. ישמח ליבנו ויגיע ליבנו, וישמע השם את בקשתנו ותחינתנו. אמן ואמן. לילה טוב לכולם, ורק שמחות, תהיו חזקים, תבטחו בבורא עולם, לא להתייאש, לא לפחד משום דבר. הקדוש ברוך יהיה בעזרנו, ממש ממש, כבר כעת. לילה טוב, שם ישמור את כולם.